טוב, אז קודם כל, מה אני לא מדבר? אני לא מדבר עכשיו למי להצביע, כן? שאז שחרר לחץ. אני רוצה לדבר על, על אווירה. באופן טבעי, יש לנו עכשיו חודש לפני הבחירות. זה תקופה של מתח. אנשים מוצאים את עצמם בעמדה מנוגדת מול חברים, מול רבנים, מול קבוצות אחרות, וכיוון שזה מאוד מאוד פרקטי מעשי, בסוף השאלה היא איזה פתק אני מכניס פנימה. אז הרבה פעמים הוויכוח הוא גולש מעבר לוויכוח, מה שקראו היום אקדמי, כלומר ויכוח תיאורטי, ואז גם הרוחות מתלהטות ובעיקר הנפש נסערת. ואני בעצם רציתי ללמד שתי פסקאות, אחת מתוך המהר"ל, אחת מתוך אורות, כדי לסמן לעצמנו איזושהי אווירה בתקופה הזאת. המדרש הראשון הוא מדרש ידוע. אני רואה ששכחו להביא את זה כאן, אז אולי יש מישהו בשליפה מהספר נצח ישראל? אני אקריא רגע מדרש שמביא המהר"ל בתחילת פרק ל"ד, אני מניח שרובכם מכירים אותו, אבל... צריכה להגיד מהירות. רגע, לא צריך את הכל, יש שתי חבילות. חבילה אחת היא... יש פה המון. מה? כולם פה? בוגרי צבא, נו, חבילת בוגרי צבא, תחלק בוגרי צבא. את החבילה השנייה תשאיר לי, זה אחרי הצהריים. חילקת את החבורה, את החסדה. הדפים שישארו אחר כך תחזירו לי. כותב המהר"ל, יתבאר לך כי בזמן המשיח אז יהיו ישראל אחד ומלך אחד לכולם. אבל קודם שיבוא המשיח, אין ראוי שיהיה בעולם התאחדות, שיהיה העולם אחד לגמרי. אין ראוי. ובמדרש, אמרה רחל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, גילוי לפניך שיעקב בעלי אהבני אהבה יתרה ועבד בשבילי 7 שנים ובהשלימו אותם 7 שנים והגיע זמן נישואי בעלי יעץ אבי להחליפני לבעלי בשביל אחותי והוקשה עליי הדבר עד מאוד כי נודעה לי העצה והודעתי לבעלי ומסר לי סימן שיכיר ביני לבין אחותי כדי שלא יוכל להביא להחליפני. וגמלתי חסד עם אחותי, ומסרתי הסימנים לאחותי, ולא קינאתי בה, ולא הוצאתי על החרפה ולבושה. ומה אני שאני בשר ודם עפר ואפר, לא קינאתי לצרה שלי, ולא הוצאתי על לבושה ולחרפה, ואתה מלך חי וקיים רחמן, מפני מה קינאת לעבודה זרה, שאין בה ממש? והגלית בניי, ונהרגו בחרב, ועשו בהם כרצונם. מיד נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא, ואומר, בשבילך רחל, אני אחזיר את ישראל למקומם.
הדאו דכתיב, כה אמר השם, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, אכן מבכה על בני המנה, ינחם בני הקננו, וכתיב, כה אמר השם, מיני קולך מחי, ועיני מן דמעה, כי יש שכר לפעולתך, וכתיב, יש תקווה לאחריתך, נאום השם, ושבו בנים לגבה. ומדרש זה נראה קשה, באמת, המדרש הזה הוא מאוד מאוד תמוה. קודם כל, איך רחל עושה דבר כזה היום ונורא? הרי היא מגלה את העצה של לבן, והיא הולכת ליעקב ואומרת לו, תשמע, לבן מתכנן פה להחליף. הוא אומר ליעקב, אין בעיה, אנחנו נעשה בינינו סימן, ואז הוא לא יוכל להחליף. נהדר. מה עושה רחל? בוגדת בבעלה, היא סיכמה איתו, היא הביאה לו את הידיעה. והוא אמר, טוב, בסדר, אז בוא נתכנן, תכננו ביחד, מוסר לה סימן. בא היא ועוזרת לאביה לרמות את בעלה, ומוסר את הסימן ללאה, ואחר כך היא עוד מתפארת בזה? לא ברור. וחוץ מזה, מה זה קשור באמת, קינאת בעבודה זרה, נו באמת, זה הבעיה, בני חטאינו גלינו מרצנו, מה רחל חולקת על זה שבני חטאינו גלינו מרצנו? תודה רבה. מה פירוש הדבר שבשבילך רחל שבו בנים לגבונה? כאילו, בכלל לא ברור איך היא עשתה את זה, אבל איך זה שזה שזה עשתה את זה, זה כל כך עומד לזכותה, עד שהקדוש אומר שבשביל זה עם ישראל חוזר מהגלות. זה הכוח שמחזיר את עם ישראל מהגלות. בוא נגיד ככה, שבסוף רחל הבינה שעצר התחשב באחותה וצער של אחותה, ויאללה, נו, בסדר. זה מה שמקבץ גלויות? מידת החסד הפרטית שהיא עשתה עם אחותה, זה הנקודה שמקבצת את כל הגלויות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז כמו שהרב מלמדנו, ככל שהמדרשים תמוהים יותר, הם גונזים בתוכם רעיונות עמוקים יותר. וכאן מאוד מעניין איך שהמהר"ל במילים ספורות מסביר כאן את הנקודה. וברשותכם, אני אוהב ללמוד את זה ככה, תוך המקור, עם דברי המהר"ל. ומדרש זה נראה קשה בשביל שרחל קיבלה באהבה ולא בישה, לכן נמחה הקדוש ברוך הוא ישראל שעבדו עבודה זרה, אבל ביאור עניין זה. כי בשביל שידעה רחל שיעקב ראוי בפרט לזה שלא יהיה לו אישה אחת, מפני שאם היה ליעקב אישה אחת, היה זרעו שהם 12 שבטים בלתי מחולקים, ודבר זה אין ראוי שיהיה בעולם הזה שיהיו ישראל אחד. ולכך קיבלה רחל דבר זה באהבה, אף שידע רחל, כי עיקר יש ליעקב, ויראה לו בפרט, אבל היא גם ידעה שאין יעקב ראוי שיהיה לו אישה אחת בלבד, לכך קיבלה דבר זה באהבה, מאחר שאין העולם ראוי לכך. צריך להבין. יעקב הוא הבכיר שבאבות. יעקב באישיותו הפרטית הוא דמות יוקנו של יעקב חקוקה על כיסא הכבוד. הוא הצורה האידיאלית של החיים, נעשה אדם, נאמר בעבורך. אבל מעבר לזה שהוא אדם פרטי, שבחייו הפרטיים הוא מממש את השלמות של עבודת השם עם כל מה שהוא צריך להתמודד בחיים, עם עשיו, עם לבן, עם פרעה, והכל הוא. אבל הוא גם
צריך להוליד 12 שבטים. וכמו שמסבירים מה זה ותקע כף ירך יעקב באבקו אמו, הירך, כן, זה הסימן, המקום של הדורות הבאים. חז"ל אומרים, אלה דורות של שמד. כלומר, יעקב מצד עצמו, מצידו הפרטי, הוא מנצח את המלאך. הוא ניצח את המלאך. אבל במה שיעקב הוא המעמיד של בית ישראל, הוא כאומה, שיש בה הרבה אנשים, ושהיא צריכה להתמודד עם כל מרחב החיים של אומות העולם, עדיין זה לא מושלם. השלמות זה ההשתלמות של הדורות אל אותה נקודה אידיאלית שביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. ונכון, יש פה שתי הבנות שאי אפשר להימלט מהם. מצד אחד, אנחנו מאמינים שביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תיחק כל באר, תשבע כל לשון. וכל הרישה כעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. אבל באותה מידה, שאנחנו בטוחים שזה יהיה, וזה יהיה מפני שבשורש זה קיים גם היום, מפני שסוף מעשה במחשבה תחילה, מפני שהקדוש ברוך הוא ברא עולם שהוא בוודאי יגיע אל מטרתו. אבל אנחנו גם יודעים שהעולם הזה יגיע אל מטרתו בהדרגה, בהשתלמות. זה טבע העולם. כך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. יש התפלפלות ידועה על חטא אדם הראשון. כיוון שהייתה לו בחירה חופשית, אז איך היה נראה העולם אם הוא לא היה חוטא? טוב. דברים עמוקים, סתרי תורה, אנחנו חיים אחרי החטא. המהר"ל בפרק מוח של תפארת ישראל דן באותם חטאים שכל ההיסטוריה כולה עסוקה בהשלמתם. חטא אדם הראשון, חטא המרגלים, חטא של דוד ובת שבע. סוג של דברים כאלה שבליבה של הכל, ברגע שכאילו אפשר היה להשלים את הכל. אם אדם הראשון לא היה חוטא, היה בא גם משיח. אם לא היה חטא המרגלים ומשה נכנס לארץ ישראל, הייתה גאולה שלמה. אם דוד לא היה חוטא בת שבע, הוא היה מלך המשיח. וברגע שאנחנו עומדים על הסף, אנחנו רואים את העולם נופל, ומתחילה דרך ארוכה לתקן את מה שנפל. זה אמר על דן, שלושת החטאים האלה. אבל אנחנו אחריהם, ואנחנו אחריהם פירושו של דבר, שוודאי העולם יגיע לשלמות, וגם ודאי שהעולם הוא עדיין לא שלם. ושהמאבק כולו הוא מאבק על ההשתלמות, לא על השלמות. אצל רחל, וזה משהו מאוד מיוחד, יש כאן תהליך. מצד אחד, רחל מגלה שלבן רוצה לרמות את יעקב. אז היא הולכת מיד וכמובן מספרת לו. יעקב מצד אישיותו הפרטית, הוא רצה אישה אחת. ולא סתם אישה אחת,
את רחל, שיפת תואר ויפת מראה, שיש בה שלמות פנימית וחיצונית, שאצלה הכל בתוך כל המציאות, היא הולכת כמוהו, ישר. ישראל נקראו ישורון. ובאמת היא עיקר הבית. והיא בפרט ראויה להיות אשתו. כי מצד פרטיותו של יעקב, האישה שהיא בחייה בפועל, הכי מתאימה ליעקב, זו רחל. כי רחל היא גם כן מהזן הזה של יעקב, שלא משנה מה קורה מסביב, הולכים ישר, ישר למעלה. יעקב לא מפחד משום דבר, עם לבן גרתי ותרייק מסוות שמרתי. מסביבו של יעקב התרחשויות אדירות, הוא ישורון. והוא רוצה לקחת את העולם הזה כמו שהוא ולקחת אותו למעלה. לא סימוכים ולא נפילות ולא, הוא רוצה לקחת את המציאות ולהוביל אותה קדימה למעלה. ומצד אישיותו הפרטית הוא שם, ורחל מתאימה לו. אבל יעקב הוא לא רק אדם פרטי, יעקב הוא אבינו. כאילו, אומר המהר"ל בצורה של אילו, אילו יעקב היה נושא רק את רחל, אז הוא היה מעמיד 12 שבטים מרחל. אבל אז, זה הם כולם היו מאוחדים, והיה בא משיח צדקנו מיד. כלומר, העולם היה מאוחד לגמרי. כשרחל עמדה, וראתה את לאה, ומי כמוה היחידה בעולם שיודעת מי זו באמת לאה. כל החמורים הלבנים שסביבה הם בכלל לא מסוגלים לרדת לעומק גדולת נשמתה של האישה הזאת, לאה אימנו. היחידה שראתה מי זו לאה, שהכירה את עולמה הפנימי של לאה, שהבינה שיש פה קדושה אדירה שהעולם זקוק לו. והיא שאלה את עצמה, זה הכל רשעות של אבא? או... זה שהקדוש הוא גלגל את יעקב דווקא לבית הזה שיש בו שתי אחיות שהן כל כך שונות מכל מי שסביבן. האם לא מעט השם הייתה זו, היא נפלד בעינינו? והצער הגדול של לאה והבכי של לאה זה לא הסיבה, זה הסימן, זה הבירור. היא שייכת ליעקב. זה לא יכול להיות שהיא תהיה לעשיו. זה לא יכול להיות שהיא תהיה למישהו אחר. אבל זה שתיים, זה צרות. וכאן אני לא יודע אם לקרוא לזה נבואה, או רוח הקודש, או אינטואיציה פנימית של אישה. כן, אתם יודעים. יש פה כמה אנשים נשואים. אז אני רוצה להזכיר לכם. בבית, האישה קובעת. כשאברהם אבינו, קשה לו לקבל את ההכרעה של שרה בקשר להגר וישמעאל, אז הוא מקבל נזיפה מהבוס. כל אשר תאמר לך שרה שמע בקולה.
גם יצחק כנראה לא כל כך קולט מי הם יעקב ועשיו, או על כל פנים היו לו סברות, ורבקה מבינה יותר ממנו מה צריך להיות, והיא מבשלת לו את ברכת יעקב. וכשהוא קולט מה קרה, הוא אומר גם ברוך יהיה. אתם מבינים? גם לאברהם שרה מסדרת את הבית, גם ליצחק רבקה מסדרת את הבית, גם ליעקב רחל מארגנת את הבית שלו. זה לא מקרה. חוכמת נשים בנתה ביתה. אז שוב, היום אנחנו קוראים לזה אינטואיציה. בינה יתרה ניתנה באישה, תבונה. חז"ל אומרים, אברהם תפל לשרה בנביאות. באמת, לי הרבה יותר קל להבין את המדרש הזה בתור הערה נבואית. כי בסוף זה לעשות מעשה, בניגוד למה שנראה לכאורה כמוסר והשכל הישר. סיכמתי עם יעקב דבר אחד ואת עושה דבר אחר. כמו שרבקה מרשה לעצמה להגיד ליעקב, בוא נרמה את אבא. זה לא בדיוק הדרכה מומלצת למערכת יחסים תקינה בבית. אבל איך מתרגם שם הונקלוס? עליי איתמר בנבואתה. כך אומרת רבקה ליעקב. אז יכול להיות שגם כאן זה ברמה דומה. אבל כל פנים, מה שאנחנו לומדים מחז"ל, שמסבירים לנו שלא רק שהקדוש הוא מסכים איתה, אלא הוא אומר, יש שכר לפעולתך, ותכף אני אדבר על השכר הזה, שרחל צדקה. יעקב צריך ארבע נשים, כדי ש-12 השבטים יופיעו, כשכל אחד מחדד את המיוחדות שבו, באופן מאוד מאוד עצמאי וייחודי, כשהוא עדיין נפרד מהאחדות הכללית, כדי שהיא לא תטשטש את הייחודיות של כל אחד ואחד. ואין העולם יכול אחדות לגמרי, עדיין. ודרך ההתבררות מופיעה אחדות. אפשר הרבה להעריך, וזה לא הנושא שלנו. אין העולם ראוי להיות אחד לגמרי, כי כל כוח צריך לברר את ערכו המיוחד, או אין העולם אחד לגמרי, כי כן, כי הסיבוכים והבירורים האלה הם מולידים את ההכרה בדבר אחדות השם, ואין אדם עומד על דברי תורה אלא אם כן נכשל בהם. מה שצריך לרדת אל עומק הסוגיה של מכירת יוסף, איך זה שבהיסטוריה שלנו יש כתם כזה שכל כך קשה לחיות איתו, ואולי הוא שייך להבנה שלנו גם כן, איך מתבררים כשם שבלבך אין אלא אחד, כך בליבנו אין אלא אחד, שאומרים בני יעקב ליעקב על ערש הדווי שלו, לפי מה שחז"ל מלמדים אותנו. אבל כל פנים, רחל מקבלת אסכומה מריבונו של עולם. ולא רק אסכומה, אלא אומר, בשביל זה אני אחזיר אותם בגלות. עכשיו, מה הטענה שלה כלפי הקדוש ברוך הוא, ומה התשובה שלו? סליחה.
אז המהר"ל מסביר, ומכל שכן השם יתברך שהוא חי וקיים, אף אם עבדו עבודה זרה, דבר זה מפני שאין העולם הזה ראוי שיהיה בו השם אחד עד לעתיד, ולפיכך משהו טבע העולם הזה ראוי שנמחל השם יתברך, כי מפני שאין האחדות בעולם הזה הוא שגורם לישראל לחטוא, שזהו החיסרון שהוא בעולם וממנהגו. ולכך רחל מבקשת רחמים, כי בה נראה שהעולם הזה מסוגל שיהיה בו שניות וצרה בעולם הפירוד שלא מסוגל אחדות. ולפיכך אני מדלג לסוף, רחל בפרט מבקשת רחמים. כלומר, מה הטענה של רחל? מה שישראל עבדו עבודה זרה, זה לא מצד העצמיות. כי אני יודעת שמצידו של יעקב הוא יכול אישה אחת. ואני יודעת שאני מצידי יכולה להיות האישה האחת של יעקב. ואנחנו מצידנו, יעקב ורחל, יכולים להיות זוג מן השמיים עם אישה אחת. למה הכנסתי את לאה? כי הבנתי שהעולם עוד לא מוכן לזה. כי הבנתי שהבנייה של עם ישראל היא צריכה להיות דרך כל הסיבוכים, כל הפירודים, וכן, צריך לדעת, מה הכניסה את לאה? מה יצא מזה שהכניסה את לאה? שבניה של לאה מכרו את בנה של רחל. ומזה הסתובב הכל. ומזה הפירוד בתחילת בית שני, ומזה עשרת הרוגי מלכות בסוף, סליחה, מזה הפירוד בתחילת בית ראשון, ומזה עשרת הרוגי מלכות בסוף בית שני. רחל בידיים שלה מכניסה את הצרה הביתה. צרה לא רק במובן שלי, זה אלא צרה צרורה. והיא הבינה מה המשמעות של הכנסת צרה. באמת? איך את מכניסה צרה צרורה הביתה? ביטחון גדול. אמונה גדולה. שהעצם לא משתנה בגלל המקרה. שהוודאות של גילוי השם אחד ושמו אחד, שהיא מוחלטת, שהיא גנוזה ביעקב וברחל, זה הכוח האמיתי של בית ישראל, וגם בניה של לאה מודים שרחל היא עיקר הבית. ייתן השם, כן, את האישה הבעלתך, כרחל וכלאה אשר בנו שתם את בית ישראל, עיקר הבית זו רחל, ומתוך מה שעיקר הבית זה אחדות, אז הפיצול הוא זמני. כי משהו מקרה, הוא מוכרח להיות זמני. מבני חטאינו גלינו מארצנו. הקדוש ברוך הוא לא אומר לרחל, טוב, בזכותך אני לא אשלח אותם לגלות. מפני חטאינו גלינו מארצנו. הבירור שהחטא מוליד גלות, שהפירוד והשנאת חינם מוליד ייסורים, הוא בירור שמוכרח לעשות. אבל כיוון שזה הכל מצד טבע העולם וחסרון העולם, אבל זה לא מצד המהות והעצמיות, מה זה? כיוון שעיקר המהות זה האחדות, אז הגבורה של רחל להכניס את לאה הביתה עם ידיעה כל מה שיבוא מזה, זה גוף התביעה של עם הקדוש ברוך הוא.
האמונה הגדולה הזאת, שהאחדות תנצח, ושאחדות היא העצם, ושכל מה שצריך את לאה וכל הסיבוכים שנובעים מזה, כי זה טבע העולם להתקדם ולהשתלם לאט לאט, אז זהו, עת לחננה, קיבה מועד. וזה מה שהקדוש חונה לה, בשבילך רחל. כלומר, מה זה בשבילך? היכולת לחיות ביחד את הרצוי ואת המצוי, את הגאולה ואת הדרך לגאולה. כי כאן יש, אתם מבינים, משהו מאוד מאוד מורכב. יש אנשים, הם כל כך חיים את הגאולה, שהם כל הזמן כועסים וזועמים על המציאות שרחוקה מהגאולה. ולפעמים גם נופלים לייאוש. אבל גם אם לא ייאוש, אבל הם כל הזמן מרירים וכועסים ולא יכולים להכיל את ההדרגה שבמציאות. יש אנשים אחרים מסתכלים על בעלי הגאולה השלמה כמו איזה רחפנים שלא חיים במציאות. הם חיים את המציאות הממשית. הם שם שוקעים בבוץ שלה. וזה בשבילם המציאות, והם כל הזמן תקועים במציאות, והם רק עסוקים בפתרונות המציאותיים, ואין את הוודאות שאנחנו כל הזמן בתנועה, ממצרים לירושלים. אנחנו כל הזמן בהשתלמות. ואין דבר יותר בטוח, ואין דבר יותר ודאי, מכך שביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. היכולת להחזיק את הוודאות הזאת במלוא תקפותה, עם כל הרוגע והשלווה שהיא יוצרת. עשיתם לחשוב? בספרות המודרנית, ככה זה אוהבים זה. מי שיכתוב ספר, מה חשבה רחל באותו לילה, כשישבה סגורה בחדר שלה, וידע שבגללה עכשיו לאה נמצאת עם יעקב. וואי, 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 וואי. אפשר לכתוב על זה כמובן דברי הבל ודברי בעלה, אבל אנחנו יודעים שזה קודש קודשים של גבורה, של אמונה, של ודאות. הרבה פעמים אני אומר לאנשים, יש איזו יצרה כזה. אתה עומד פרשת דרכים, חושב, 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 מחליט לאן הלכת, ואחר כך אתה כל הזמן אוכל את עצמך, אולי לא החלטתי טוב, אולי לא החלטתי טוב, כל הזמן אתה מסתכל לשם, אומר, אולי שם יותר טוב. אדם צריך לקבל החלטות לשם שמיים, ואז הוא שלם עם עצמו, והשם הטוב בעיניו יעשה, הוא הולך בדרך שהוא החליט בה, ומה יעיל לו, זה לא רלוונטי. זה המסלול שלשם אני מרגיש שאני מחויב ללכת לשם שמיים, אז השם הטוב בעיניו יעשה. רחל, אני מאמין שישנה טוב באותו הלילה, ושהייתה מלאת אמונה שרק טוב יצא ממה שהיא עשתה. ומאותו מקום של השלוות נפש, של הוודאות, של האמונה, היא אומרת לקדוש ברוך הוא, אני מחכה שתחזיר את הצון הביתה. הוא אומר, כן, כן, משם אני אחזיר את הצון הביתה. מזה שהיא הלכה לישון טוב באותו לילה, מזה אנחנו חוזרים מהגלות. העוצמה של האמונה הזאת, שלמרות שהעולם צריך להופיע בצורה כל כך מסובכת, אין דבר יותר בטוח מכאן שהוא יגיע למטרתו, מזה, זה הזכות הגדולה שלנו, זה הרחל שלנו, זו האימא שלנו, שחינכה אותנו. לראייה הזאת, לשלוות נפש הזאת, לאמונה הזאת, שמכוחה הגלויות חוזרים הביתה. וזה מוביל אותנו לפסקה הבאה.
מדינת ישראל היא ראשית צמיחת גאולתנו. אנחנו כולנו מאמינים שהקיבוץ גלויות שאנחנו בעיצומו, כי עת לכנן עקיבה מועד, ותקומת עם ישראל בארצו, והקץ המגולה של ארץ ישראל הנותנת פירותיה בעין יפה לעם ישראל המתקבץ ובא אליה, זה סדר בניין הגאולה השלמה. מצד שני, וואו, זה מופיע בצורה כל כך נוראה, מסובכת, הפוכה לגמרי מה שהיינו חושבים. ודווקא אפיקורסים פתאום נמצאים בחזית ומובילים תהליכים ומנהיגים מדינה שלמה על פי משפטי הגויים, בחינוך ותרבות, רחמנא ליצלן וכדומה. והיכולת לעמוד במקום של רחל, לדעת שהסיבוכים האלה, כן, זה הסיבוכים שמוטלים עלינו, זה הדרך אל הגאולה השלמה, וזה לא יוצר אצלנו ולו נדנוד של ספקנות או של פחד שמתיא אותנו מהראייה הבהירה שאנחנו הולכים אל הגאולה השלמה. היכולת המוסרית, הנפשית, הפסיכולוגית, להחזיק ביחד את שתי הדברים האלה, את הוודאות של אמונת איתנו, את הוודאות שבחר השם בציון יבא למושב לו, ולא יטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב, עם אותה ראייה מפוקחת שמלמדת אותנו איך לנהוג כאן ועכשיו בעניינים שהזמן גרמה בתוך המציאות המורכבת הזאת. ושני הדברים האלה יכולים לשכון ביחד, זה החידוש הגדול שלנו. כי זה לא סתם שאני עכשיו עוסק בעניין של רחל. במציאות שלנו היום, מדינת ישראל, יש אנשים שכועסים על הגאולה הזאת. יש אנשים שכועסים מכעס אקטיבי, יש אנשים שמרוב כעס הם פשוט לא מאמינים בזה שזה גאולה. ויש גם אנשים אחרים שהם מה שאומרים, לומדים לשחות בתוך המציאות הקיימת ומאבדים את המבט על מרוב רצון להיות אקטואלים. איך חיים כל הזמן בעולם כפול? בוודאות של בהירות שעת לכננה, קיבה מועד, השכינה חוזרת לציון, והליבה של כל מה שקורה היום פה זה אור השם, אור התורה הולך וקם לתחייה פה בארץ ישראל, ובאותו זמן להיות רגועים, שלווים, ובאהבה, ובידידות, ובעין טובה, להיות יכול להתמודד עם כל הבעיות הקשות מאוד שיש סביבותינו. זה החינוך של קיבלנו ממאמא רחל, מהאימא שלנו רחל. ומתוך זה אני חושב תובן אחת הפסקאות, כן, נדמה לי זה אחת הפסקאות הכי קצרות שיש בספר אורות, אולי הכי קצרה, אבל גם הכי לא מובנת. זאת אומרת, הרבה אנשים מתקשים להבין מה שכתוב בה, כי באמת במבט ראשון משונה.
אומר הרב, סמוך לעקבתא דמשיחא מתרבה סגולת האחדות באומה. המעשים הטובים והדעות והאור האלוקי הנמצא בצדיקים פועל לקדושת הכלל יותר משאר הזמנים. ותמונה היא סגולה זו במטמון של קטגוריה ומריבות, אבל תוכו רצוף אהבה ואחדות נפלאה, שמעוררת הרגשה כללית את צפיית שואת הגוי כולו. מה פירוש הדבר שסגולת האחדות מתרבה? מה זה גורם? לקטגוריה ומריבות. זאת אומרת, אפשר לקרוא שלוש פעם את מה שכתוב, אבל איך להבין את זה? מה פירוש הדבר שבפנים סגולת האחדות מתרבה, אבל יש קטגוריות, אז למה יש קטגוריות ומריבות? אז כאילו, זה בניגוד להגיון, אם סגולת האחדות מתרבה, אני מצפה שיהיה... אני נוהג להסביר את זה כך. שם רחוק, בקיבוץ פלוני אלמוני, או ביישוב פלוני אלמוני, יש אנשים שההתנהגות האישית שלהם היא פשוט מוציאה מן הדעת. נורא ביום. אבל לא כל כך אכפת לי. שיקברו להם בתוך כל המציאות חיים שלהם. רוצים? מה הבעיה? אני פה והם שם. מה יש? מה אכפת לי מהם? רוצים להרע לעצמם? מה קורה היום? אנחנו נמצאים בשלב שהקדוש ברוך הוא אומר לרחל, אני שומע את יש שכר לפעולתך ותקווה לאחריתך ושבו בנים לגבולם. כלומר, העולם מתקדם לקראת האחדות. מה זה קיבוץ גלויות? אחרי כל הפירוד ואחרי כל מה שגרם הפירוד, סוף סוף הגיע הזמן שעם ישראל מתקבץ לארצו ולוקח אחריות משותפת על מה שקורה כאן. עם מי הכי קשה לריב? עם האח. הוא כל הזמן אצלי בבית. אם מישהו רחוק, יאללה. אני גמר את הריבה, אני הולך הביתה, אני פשוט לא חושב עליו, הוא לא מעניין אותי, לא אכפת לי ממנו. אבל אח בבית, זה אח שלך, זה כאילו אתה... אז מה אתה עושה? אתה לא יכול, לאן שאתה לא הולך, הוא איתך בבית. אז זה קשה. יש מתח נפשי עצום. זה גם הסיבה, למשל, הרבה פעמים, שהורים לא יכולים לדבר עם הילדים שלהם. אבל הרב כן יודע לדבר עם הילד. לפעמים גם הסבא, יותר קל לו. כי ההורים כל כך אוהבים את הילדים שלהם. כל כך חשוב להם איך הם יהיו. הם פשוט לא מסוגלים, הם מתפוצצים, הם לא יכולים. כי הם קרובים כל כך אחד לשני. וגם הילדים. כמה שהם כועסים על אבא, וכמה שעל אבא או על האמא, הם מתים לחיבוק. זה הדבר שהכי חשוב להם בחיים. שההורים יחבקו אותם ויגידו, אנחנו אוהבים אתכם ואנחנו מאמינים בכם. הם גם אומרים את זה בפה. זה מה שקורה פה היום במדינת ישראל. חזרנו הביתה. אנחנו עם אחד. גוי אחד בארץ. יש פה שתי תהליכים שמשמשים את אותה מטרה. מבחוץ ומבפנים. מבחוץ סוגרים עלינו. וואלה, אנחנו מוכרחים להיות ביחד. אין לנו בכלל בחירה. המציאות העולמית הולכת וסוגרת עלינו, ואנחנו מתי מעט בארץ הזאת, מבלי שנהיה ביחד, אז אין לנו סיכוי בכלל.
וגם בפנים. סגולת האחדות מתרבה באומה. המעשים הטובים והדעות הנמצאים בצדיקים פונים לקדושת הכלל. אני חושב, אם יורשה לי לומר, לא רק של הצדיקים של היום. זה דור הגאולה, זה דור שאוסף, כמו שהרב כותב באיגרת ש"ב, שהקדושה היא מצטרפת. כל המעשים הטובים והדעות והאלוקים הנמצאים בצדיקים, בכל הדורות, אבל בעיקר בדורות האחרונים וגם בדורות הגלות, זה פועל על קדושת הכלל יותר משאר זמנים. ובעומק החיים שלנו מתגברת התביעה הפנימית להיות אחד. ולהיות אחד זה להידבק בהשם, זה דבר אחד. אחד מתלמידי רב חיים מוולוז'ין, רב דוד מטביל, זה שאנחנו מכירים את הספר שלו בהלכה נחלת דוד, הסברת הסוגיות על פי בית מדרשו של הגר"א, רב חיים וולוז'ין. הוא כתב גם ספר באמונה שנקרא דרשות בית דוד. שם בדרוש ו' הוא כותב שאף על פי שחז"ל אמרו שבתחילת בית שני הם החלישו את היצרה דעבודה זרה, כן? כתוב שהתפללו להחליש את יצרה דעבודה זרה וראו גורא דנורא יוצא מבית קודשי הקודשים. אז הוא אומר, הם רק החלישו אותו. הם לא שחטו אותו. כי השנאת חינם של בית שני זה אותו עניין. ואז הוא בונה שם מערכה שלמה ומסביר שביום שלא יהיה עבודה זרה בכלל, אז כולם יכירו שהשם אחד ושמו אחד, אז הכל יהיה טוב. כי הפירוד בתוך עם ישראל זה גוף השרידים של עבודה זרה. וכשעל זה נתגבר, אז יהיה השם אחד ושמו אחד. עכשיו אנחנו נמצאים בשלב של שבו בנים לגבולם, שהולכת ומתגלה הזכות הפנימית של רחל ושל יעקב, שמצד עצמיותם הם אחד, אז סגולת האחדות מתרבה באומה. אבל הדעות עוד לא התבררו, והחיים הגלויים עדיין כל תומת הגלות עדיין תוקפת חלקים נכבדים בתוכנו, מכל הצדדים. כולנו עדיין עוד לא גמרנו לטבול במקווה הזה, שנקרא ארץ ישראל. עוד לא נטהרנו מכל מה שצריך להיטהר אחרי הפיזור הנורא הזאת של 2000 שנות גלות. ואז יש מצב מאוד קשה. רוצים להיות ביחד, אחים, כולנו אחים, שוב, גם מהצד הגלוי וגם מהצד הנשמתי, אבל יש פערים עצומים. אז יש מתח עצום, אז יש כעס עצום, אז יש מלחמה עצומה. ממש כמו בדוגמה שנתתי, הורים, ילדים וכו'. ולכן הרב כותב לנו את זה. כל מה שהרב כותב בספר אורות זה בעצם בשביל להדריך אותנו איך להתמודד עם הבעיות שיש בדור הזה. הדרכה רוחנית, מוסרית, ערכית, איך להתמודד עם הבעיות שיש בדור הזה. זה שיש בדור הזה כל כך הרבה כעס, וכל כך הרבה לוחמנות, וכל כך הרבה, זה בגלל שכל אחד לוקח את הדברים ללב, כי הוא מבין, באיזשהו אופן אינטואיטיבי, שמוכרחים להיות ביחד, אבל הוא לא מוכן לוותר על מה שהוא מאמין בו, אבל מוכרחים להיות ביחד, אתה צריך להכיל את השני, אז איך מכילים את השני? כי חס ושלום, האחדות זה לא טשטוש, האחדות זה הרמוניה, זה התאמה, זה השתלבות.
אני אומר את הדברים האלה בהקשר של התקופה שאנחנו עכשיו נמצאים בה. יש מחלוקות גדולות בחברה הישראלית, ולא רק המחלוקות שאנחנו, אני תמיד כואב הלב לראות לאן הגיעו, לאן הגיעה הפוליטיקה הישראלית, הרבה אנשים, איך מדברים אלה על אלה ואלה על אלה, אבל גם בתוכנו, בתוך בית המדרש, ובתוך מה שקרוי אנש, אנחנו צריכים ללמוד מרחל וללמוד ממה שהרב כותב באורות, תוכו רצוף אהבה ואחדות נפלאה. אנחנו בשלב של ושבו בנים לגבולם, אבל קודם שיבוא משיח, עוד אין ראוי שיהיה בעולם התאחדות, שיהיה עולם אחד לגמרי. אנחנו עדיין קודם ביאת המשיח, והשלב הדמדומים הזה, שאנחנו כבר מתקרבים להשם אחד, וההתקרבות הזאת היא יוצרת דחף עצום מבפנים ומבחוץ להיות אחד. ומצד שני, אין העולם עדיין ראוי, כלומר, עוד לא התברר, עוד הדעות לא התברר, עוד הנפשות לא התבררו. המתח שקיים בין שתי הכוחות האלה, הוא הגורם לסיר לחץ הזה שאנחנו כולנו נמצאים בו. והדברים הללו, אני חושב, באיזה מידה הם מאירים לנו את העיניים לשמור על טהרת הלב, על טהרת השפתיים, וטהרת השפתיים היא תמיד באה מתוך טהרת הלב. כשבאמת אנחנו מרגישים שסגולת האחדות מתרבה, ואנחנו רוצים בה, ואנחנו יודעים שזה תפקידנו להאיר אותה, אז גם כשעושים מלחמות, אנחנו רוצים שזה יעשה בצורה כזאת, שזה לא יקלקל את האהבה הפנימית, כמו שיש בין אחים, שגם כשהם מתווכחים ביניהם, הם מחפשים כל הזמן את הדרך, איך שהוויכוח לא יפריע להישאר אחים שאוהבים זה את זה. אז זהו, אני חושב שזה קצת יועיל לחשוב את המחשבות האלה בחודש הקרוב. תודה רבה.